אני בקלה מודי, ספר חמד אדוני, שאתה ימלא תאוות ליבו, מגן וציני יסודו, ויחד אותו, ישב ותשקוט, ישמור ותשקוט, כאדוני, ישמחת אני בקלה מודי, ספר כי יברכם ויפה לבב פרעה ועליו אל העם ויאמרו מה זאת עשינו כי שילמנו את ישראל מעובדנו ויאסור את רכבו ואת עמו לקח עמו ויקח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים ושלישים על כולו ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים וירדוף אחרי בני ישראל ובני ישראל יוצאים ביד רמה. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן תורה.